שלום לכולם ובוקר טוב. אתמול בערב עשיתי מדריך לפימו איך עושים את הפרח הזה. והוא יצא מאוד מעניין, הוא לא יצא סימטרי כמו שאתם רואים. עשיתי והדגמתי המון המון דברים והסדיברתי ודיברתי. וגם עשינו איך עושים את החרוז המקסים הזה מאותו פרח, זה עדיין לא עבר תנור. והיום ככה בבוקר, לפעמים בערב אולי לא כדאי לעשות סרטוני. מאוד מאוחר. אחד הבעיות שיש לי, שאני לא יודעת איך לפתור אותם, הפימו שלי, יש את הפימו שהוא מתייבש, לוקח כמה חודשים, לא נוגעים בפימו, הוא נהיה קשה, ולמדנו שאפשר לרקח אותו, אוקיי, עם החומרים האלה, שעשיתי וידאו על זה. עכשיו גם עשיתי וידאו על כל החומרים, מה צריך לקנות, מה כדאי שיהיה להתחלה, אז אני לא הולכת להיכנס לזה עכשיו, מי שרוצה שילך לוידאו הקודם, שרשום ללמוד על החומרים. אני בעצמי ככה, מזמן לא נגעתי בפימו, אז אני בעצמי ככה קצת נוגעת, משחקת, חוזרת לזה, מתנסה, ואני מדברת על דברים שדמויות יותר יהיה לי קל לעשות, כי זה משהו שקצת יותר קל לי, אבל אני דווקא רוצה ללמוד את כל הטכניקות שמזמן לא נגעתי בהן, וגם ללמד אתכם. ואני יודעת שיש כל מיני גרסאות באינטרנט, אבל אני. אז גם אם יש כבר סוגים כאלה, אני כן רוצה ללמד ולהראות את זה בצורה שלי, בעברית, ויש הרבה באנגלית. anyway, סתם הסתבכתי עכשיו. מה שרציתי בעצם, עשיתי המון טעויות ברול הזה, למרות שהוא נחשבת שהוא כן יצא מאוד יפה ומעניין, וזה בסדר, אבל אתם רואים, הוא לא סימטרי ויש לו כל מיני בעיות, ועכשיו ככה ישבתי עם עצמי לראות איך לעשות את זה קצת יותר טוב, ויותר קל, וגם אם תוך זה נלמד מה אפשר לעשות עם הרולים האלה, בעצם לאן אפשר ללכת עם זה, ומה שכן לשמור אותם. אתם רואים יש לי כאן גדלים שונים, אפשר לעשות כל מיני גדלים עד קטנצ'יק, כל מיני גדלים מאותו רול ולשמור, ואפשר להשתמש בזה בעוד שנה, גם אפשר להשתמש ברול הזה בעוד, הרולים האלה לא נהרסים. מה שכן, עוד דבר, אחד הבעיות שהפימו שלי, אחרי שאני מרקחת אותו עם החומרים, הם מאוד רכים. במיוחד שקונים פימו והוא רך, וזה טוב שהוא רך, אבל לפעמים הוא נהיה רך מדי, ואז הוא מאבד את הצורה היפה, הגאולה שלו, או את מה שרציתי להביע. וזה קצת מקשה עליי לעשות דברים סימטריים, אבל צריכים לקחת את זה בחשבון. הפתרון היחיד שיש לעשות עם זה, זה לשים את זה מדי פעם בפריזר, אפילו לא במקרר, בפריזר, איפה ששמים את הקרח, לאיזה 10 דקות, 5 דקות, שזה קצת יתקשה, ואז אפשר יהיה להמשיך. זה קצת מבאס כל שנייה לרוץ למקרר, אבל אם רוצים שיצא לנו רול טוב, אז כדאי, כי זה רול שאפשר להשתמש בו להרבה. למרות שבעיניי, למרות שזה לא סימטרי, אני אישית חושבת, רגע, שזה מאוד מיוחד, מאוד אבסטרקטי. שזה לא מתפקסס לי. אוקיי. ועוד משהו, אני לא חושבת שהראיתי את זה. משהו שהכנתי זה את הקובייה ההונגרית, שאני חושבת שהיא ממש ממש מיוחדת. וזה גם ככה, ישבתי עם עצמי איך לעשות. יש פה כל מיני טעויות וכל מיני דברים, אבל יחסית אני מאוד מרוצה מזה. עשיתי את זה באיזה לילה ככה. ואם יהיה בקשות, כמובן אני אראה על זה מדריך. אני חושבת שזה ממש ממש יפה וכיפי, מי שאוהב את הסטייל הזה. משאריות לפעמים אני יכולה להכין טיליונים, יש לי פה יותר ממש מתכת כזאת שאפשר לקנות בחנויות של חרוזים וכל מיני דברים כאלה, ולפעמים אפשר ממש לעשות מכל מיני שאריות, ואני אראה לכם איך עושים שיש שאריות, כאילו שאריות, אבל בעצם אנחנו יצרנו איזה צורה מעניינת. וזה יכול להיות יופי של טיליון, כמובן שמוספים אלמנטים וחרוזים ועוד דברים, זה הופך את זה למאוד מאוד מרשים. עכשיו, המון פעמים זה מתלכלך, אפשר עם טיפה עם מגבון וכולי, אבל פתאום ראיתי שאנשים עושים, בעצם מלטשים את זה, אחרי שזה בתנור, אוקיי, אחרי שזה בתנור, אני אקח עכשיו דוגמה, לפני שאנחנו מתחילים, לוקחים, זה משהו ישן שעשיתי פעם, עם שושנים. אוקיי, בואו נתחיל. מה נעשה? את הלב? אתם רוצים לעשות את הקטע של הלב או קטע של פרח? כמו אלה. יש לי פה, דרך אגב, מהלב הזה עשיתי, אתם רואים כמה ניסיונות, עשיתי חרוז כזה. איך עושים את זה? אני אראה לכם, ועשיתי את זה. שמתי פה פינים. אפשר לשים עוד חור, אפשר לעשות חור מפה, אפשר לשים
פין, לעשות חור, כל מיני איך שבא לכם. אוקיי? אז עם הרולים האלה אפשר לעשות המון המון דברים. איזה חלק, איזה כיף. אוקיי? וגם את השאריות אני שומרת. הנה, זה היה הראשון שהוא יצא כזה, אבל יש בו משהו ממש יפה. אני אולי אעשה איתו משהו, אני לא יודעת מה. יפ. אז יש לנו את הפרח. בוא נתחיל עם הפרח, כי זה באמת בסיס להרבה דברים, ואחר כך נעשה את הטכניקה של הלב, שזה הרבה יותר פשוט, אבל בטח לא לכולכם יש את כל החתכנים האלה. חתכנים אלה, כל הצורות. והסברתי על זה, אני לא נכנסת לזה עכשיו. אז אנחנו בוחרים צבעים. איזה צבעים? אני רוצה עכשיו נלך על הנעשה אדום. נלך על האדום. לוקחת פה את האדום הזה. אוקיי. אני חושבת שהוא לא יספיק לי. אני צריכה חתיכה יותר גדולה. אני צריכה עוד. אדום, טוב, מה? ניקח אולי דווקא את הסגול. דווקא את הטורקיז הייתי הולכת. אני בא לי על הטורקיז פתאום. בוא נשנה. יש לי איזה משהו. גם יהיה אדום, אבל גם יהיה טורקיז. זה לא יספיק לי. נו, זה לא חותך את זה. עכשיו, כמה שיותר פרחים ורולים וכל מיני כאלה, נוכל לעשות דברים מאוד מאוד מגניבים. עכשיו, אני רוצה שעלי כותרת שלי יהיו כחולים, אוקיי? גם פה עשיתי כחול, את האמת. אז אולי דווקא נעשה צבע אחר. אופסי דופסי, אז נלך כן על האדום. אני רוצה שיהיה לי קצת שונה. טוב, סורי. ניקח עוד קצת אדום. למרות שזה אדום מטלי מיוחד, אני הרבה כזה, אני אוהבת אותו. וזה קצת קשה, זה קצת רך, זה יהיה בסדר. עכשיו אני קצת אלך למכונה. אם אני רוצה להתחיל לדרג במכונה, להתחיל תמיד מהעבה ביותר. אוקיי? אחד רך, אחד עבה, זה יסתדר בסוף. זה טוב שזה לא רך מדי, אני אעשה עוד פעם אחת. שזה יישאר לי ככה, זה יהיה לי הרבה יותר נוח. אוקיי, מעולה. עכשיו אני הולכת, מגלגלת את זה. עיגול, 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 עיגול. אני רוצה שזה יהיה גדול, כי אנחנו נצטרך לעשות מזה 5 או עד 6 עלי כותרת. עכשיו זה קצת שמנמן, וזה טוב. קצת נסדר את זה. עכשיו אנחנו רוצים שהעלי כותרת שלנו יהיו קצת מעניינים, ולא פשוטים פשוטים. אז אני לוקחת את זה, ועושה פה חתך. לא עד הסוף. נראה, אפשר אפילו עוד טיפ טיפ, קצת נפתח את זה. אוקיי, אתם רואים שבתוך הכחול יש קו, שזה הופך את זה למעניין. אפשר לשים גם שתי קווים. זה אומר כאן קו, ונעשה פה קו. נלך, מי שרוצה שיעשה רק קו אחד, אם זה קשה לו. אוקיי? קצת כבר עקום. אוקיי. קו אחד וקו שני. עכשיו, איזה צבע בפנים אנחנו רוצים? לא נעשה כהם מדי, כי לא יראו את זה. אז אפשר באמת, בצבע ממש קונטרסטי, הייתי הולכת או על לבן, או אפילו על צהוב.
בוא נלך ככה לצהוב, נעשה צבעים משוגעים, פרח משוגע. עכשיו מה שאנחנו עושים בפנים, רגע נכנס לי פה לכלוך, מה שאנחנו עושים בפנים צריך גם לעטוף את זה, אז קחו את זה בחשבון. אז אפשר אולי דווקא את התחלת הייתי עושה אולי, עוד שגם זה יפה, כן, יש לי איזה כיוון. עכשיו אני לוקחת את זה ומרדדת. אנחנו צריכים שתי פסים, לא חייב שהעטפת תהיה גם באותו צבע, אבל רצוי. אוקיי, עכשיו אני אעשה ככה, יופי, לקחתי את שתי אלה, אני מקווה שזה יספיק, ואני חותכת את זה רגע, כן, אני חותכת את זה באמצע. ונשים בפנים. רגע, נשים רגע ככה. הכי שאתם יכולים להכניס. אוקיי? נסגור אחד. ונשים את זה. אתם, פה יש בועה. אבל זה כבר לא טוב, הבועה הזאת. יכול לתת לנו הרבה נזק. אבל אין לנו עכשיו ברירה איך לתקן את זה. מקווה שזה יעלה ממה. נראה כמו נקניקיה וחרדל. אוקיי, קצת מגלגלת. ואת השאריות אנחנו חותכים. עכשיו אפשר לעשות צבע אחר מסביב, אבל אני חושבת שאני אשאר עם הצהוב. עכשיו אם תעשו דק מדי, אחר כך לא יראו את זה, כמו שפה יש את הוורוד, בכלל לא רואים את הוורוד. עכשיו הרולים האלה, הנקניקים האלה, צריכים, הם לוקחים הרבה פימו אמנם, אבל זה נשאר הרבה זמן ואפשר לעשות עם זה המון דברים אחר כך. אז מה שאתם עושים, תעשו אחד קטן פושט כזה ככה לאימון, אבל כשאתם רוצים לעשות משהו רציני, תחשבו טוב טוב, תתכננו את הפרויקט הזה בצורה יותר מסודרת. אני עושה את זה מאוד ספונטני כרגע. אוקיי. אני עושה, אנחנו צריכים ככה. אני צריכה טיפה יותר נמוך. אוקיי, אני רוצה עוד טיפה, נעשה את זה על שלוש. זהו, מעולה. מקווה שזה יצא לי טוב. לוקחת את זה, שמה את הנקניק, אני צריכה קצת יותר, קצת יותר, אני קצת ארחיב את זה, נעביר את זה רגע ברול עוד פעם. אוקיי, לוקחת את זה, עוטפת, יש כל מיני שיטות לעשות את זה, כל אחד עושה את זה, שכאלה עושים את זה בשיטות שונות. אוקיי, ומתחילה בעדינות, מי שמתלכלך לי פה, לנקות השטח, את
הנקניקייה הזאת שבאמת נראית כמו נקניקייה, קצת אני מועכת את זה בצדדים. אנחנו צריכים להגיע לגודל הגיוני, כי זה הולך להיות האמצע שלנו. כמו שאתם רואים, אין קשר לנשר לצבעים. אני יכולה את זה לעשות משהו אחר ולהחליף שיהיה משהו אולי קצת יותר קשור, ויכול להיות שלא, וזה גם יצא משהו מגניב. אני עומת אשקול אם לעשות את זה וללכת על כיוון אחר. אני יכולה שזה יהיה האמצע שלי, פרח בתוך פרח, רק את זה עושים הרבה יותר קטן. לאט לאט, לא למהר את הקטע הזה. אנחנו צריכים לפחות חמש, להוציא מזה חמש. עדיף שלא יהיה קטן מדי, אבל בגלל זה הדברים האלה בהתחלה צריך להיות מאוד מאוד גדולים. רגע, 1, 2, 3, 4, 5. יש לנו כבר, אפשר להתחיל מזה. עכשיו אני טיפ טיפה מורידה פה, תראו איך זה נראה בפנים. זה הקצה, עוד לא רואים את זה טוב. הקצוות תמיד לא יראו, בגלל זה תמיד חותכים את זה מהאמצע. הנה, כבר אפשר לראות בפנים איך זה נראה. רק כמו תפוז האדום, שקולית. עכשיו אנחנו לא רוצים שזה יאבד את הצורה שלו, אוקיי? אז אנחנו רוצים חמש. אפשר למדוד בסרגל, אפשר לעשות לפי לעשות סימון קטן. 1, 2, 3, 4, 5, יש לנו 6, נעשה 6 על הכותרת, אוקיי? אני בעדינות חותכת, אם זה רך, אני חושבת שהצלחתי, וואו, זה מגניב, אוקיי? אם זה רך מדי, לשים במקרר, אצלי זה גבולי, זה, אם אני עושה את זה עכשיו עדין, זה לא נורא רך. יופי. מעולה. פה זה קצת קיבל צורה מוזרה, אז אנחנו נשים, אם זה מוזר אנחנו נשים את הצד היפה יותר, אוקיי? שאלה בצד הזה, אנחנו פשוט חותכים את זה אחר כך. אז עכשיו אני שוקלת אם להשאיר את זה, שזה יהיה מוזר מדי. רגע, 1, 2, 3, 3, 3. זה 5, זה הסטנדרט. עכשיו, יש כאלה שגם טיפ-טיפה מועכים את זה, הופכים את זה קצת ליותר מלבני כזה. קצת נותנים שיפוע. קצת שיפוע. לא הרבה. יש שיפוע יותר גדול, אני לא רוצה עכשיו לעשות שיפוע גדול יותר. קצת שיפוע, אוקיי? אני שוקלת אם להשאיר את זה כאמצע. מה אתם אומרים? זה אין קשר עכשיו לנשר, אבל זה יהיה מגניב אולי אחר כך. אוקיי, קצת שיפוע, יש לנו את זה. אוקיי, בואו ננסה לדחוף את כל אלה רגע. זה ככה, יש לנו, כן, אפשר לעשות שש עלים. מה שכן, אני שוקלת טיפ-טיפה. שוקלת משהו. זה אם לעשות צבע אחר. טוב, החלטתי טיפה לשנות, את זה אני אשאיר לאיזה פרויקט אחר. אני ככה בדילמה, חשבתי לעשות דווקא אולי סגול עם שחור באמצע. או בכלל לעשות שחור. רק שחור.
זה יכול להיות גם מאוד מאוד מגניב, ככה צבעים חזקים. אני חושבת שזה יכול להיות מאוד יפה. לא תמיד חייב לעשות 80 צבעים. אפשר לעשות שחור ואולי אולי איזה... יש לי רעיון. יש לי רעיון מטורף. בא לי ככה, אם כבר עושים להשקיע בטירוף, איפה זה? נעשה שחור עם מעטפת של כסף. אה? אה? יכול להיות מעניין? אוקיי. אז אנחנו לוקחים את השחור רגע. אני אעשה שחור. פתאום ככה. לפעמים אני מתחילה ספונטני ואז אני משנה, וזה כל מה שיפה. משחקים עם זה. לפעמים ההשראה מגיעה באמצע של המשחק. אני צריכה שזה יהיה פחות או יותר אותו עובי ואותו גובה. או אולי נעטוף את זה בסגול או ורוד. דווקא בא לי, לא יודעת, בא לי כל מיני. יש לי רעיון. ניקח את זה, בואו לא נסתבך. ניקח את זה. עם זה וזהו. רציתי עם הכסף שזה יכול לצאת מאוד יפה, אבל דווקא בא לי משהו יותר פשוט. קצת צבע ניתן לזה. זהו. קח את זה, נעטוף את זה בסגול וזהו. זה יכול להיות יפה. קצת, אני לא רוצה לסבך את זה יותר מדי. מבחינת צבעים זה בחירה שלכם. אוקיי. זהו. עשיתי את זה. יופי. עכשיו קצת עבה, אבל זה. אוקיי. וגם אני שומרת לאחר כך כל מיני שומרת דברים לכל מיני אופציות. אוקיי, שמה את זה באמצע, שמה את זעלים האלה, את זה. יש לנו במקרה שלנו 6 ולא 5. עשיתי את זה קצת גדול. אופסה, קצת ככה מסדרת את זה. איזה יופי, זה נראה טוב. עכשיו יש כאלה שמשאירים ככה, עושים מעטפת דקה דקה לסגור את הכל, ורוצים להשאיר את הפרח שהוא יהיה עם צורה, לא רוצים לעשות מסביב. אני כן הולכת לעשות מסביב. אני יכולה לעשות לבן מסביב, אני יכולה לעשות כחול ואז לבן, איזה צבעים. אני רוצה לעשות את התחלת הזה, שזה יצא ככה משהו פיצוץ, פשוט פיצוץ פיצוץ. אז אני לוקחת, יש לי פה תחלת כזה, יש לי פה תחלת כזה. אני רוצה קצת לעשות איזה ערבוביאדה. יש לי קצת מזה. אוקיי. ניקח את הכל ונערבב את הכל. אפשר לעשות עם שקוף, אפשר לעשות עם זוהר, אפשר לעשות עם שחור. אפשר לעשות כל מיני דברים. ואפשר להוסיף לזה עוד מלא מלא, כאילו, זה יכול להיות כזה גם גדול. עכשיו אני אערבב טיפה, זה ייקח לי קצת כמה, איזה דקה, לא פחות. זה ערבוב טוב של הכל. יש פה כל מיני צבעים. עכשיו זה אולי טיפה כבר רך מדי, אני צריכה כן אולי לתת לזה איזה פוש בפריזר. בואו נבדוק אם זה צריך או לא. יפה. תערבב לי פה הכל, אני אעשה עוד יותר ביטחון שאין בפנים איזה משהו שלא יתערבב. עכשיו, שאני עושה בפסטה, שאני מקפלת, את זה תעשו למעלה, שהבועות יצאו. יום אחד אני אעשה מדריך רק דברים שאיך עושים בפסטה קצת יותר מסודר, איך באמת עושים את הערבובים וכל מיני טריקים. בסדר? כרגע זה לא המטרה. יופי. עכשיו אני לוקחת את זה, לוקחת את זה, עושה עיגול גדול, טוב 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 טוב,
ועושה פחות או יותר אותו גודל של זה. אני חותכת אותו דבר. אוקיי, פחות או יותר אותו דבר. אנחנו חותכים גם ל-5, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. למרות שאנחנו צריכים את זה למסביב, אז בואו נראה, נטיפ טיפה. אוי, זה זבוב ענק נכנס לפה. עכשיו הרעיון הוא כמו עלי כותרת, כאלה, שהם יהיו אותו גובה, ו... נשים פה, זה קצת גדול אני רואה, אז טיפה יותר קטן, אוקיי, יותר דק טיפה, פשוט עושה כאן שפיץ, אוקיי, כי בעצם אני רוצה להכניס את זה לבפנים, בצורה הזאת. זה אולי אפילו קצת גדול עדיין, אבל זה יהיה בסדר. אם זה קטן מדי, זה גדול מדי. אז אני רגע יוציא את זה. יש כאלה עושים את זה בטכניקה שונה, אבל אני אנסה רגע. אוקיי. זה גם ענק. טוב, מההתחלה. אוקיי. זהו, לא יודעת מה הסתבכתי קצת. אני אעשה את זה בשיטה הזאת. אני צריכה לעשות את זה גדולים יותר, אני חושבת. כן, ככה. לא, אלה לא טובים. אני צריכה לעשות את זה, אוקיי, ככה. אוקיי? יותר גדולים. קצת יותר גדולים. לא, לא ענקיים, אבל גם לא קטנטנים כמו שזה היה. זהו, ככה יותר טוב. זה חשוב, אנחנו לא רוצים שזה יצא לנו מעוות, זה קטע מאוד חשוב לפרח. בטן שלי מקרקרת. עכשיו דרך אגב פה בחלק הזה שאני צריכה למלות אפשר לשים צבע אחר לגמרי, או אפילו יכולנו לעשות את זה ירוק ואז זה כאילו יוצא שיש עלים בפנים, וגם את העלים אפשר היה לשכלל. איך עושים עלה זה, זה טכניקה מאוד דומה, רק טיפה שונה, אבל זה לא לעכשיו. אני קצת, אתם רואים קצת, זה טיפ טיפה גדול, טיפ טיפה, אני טיפה יורד מפה. זה, אוקיי. עשינו ככה. עכשיו אנחנו צריכים
נסדר פה קצת, להסתיר את הצהוב. אפשר גם לעשות את זה עם צבע אחר, אבל לוקחת את זה ועושה עיגולים. אוקיי? עיגולים. עיגולים. לקחת שאריות חותכים, אז זה לא בעיה. אוקיי, אמר לי הכחול הזה, אני אצטרך עוד כחול, עוד שוטו. אבל כבר מתחילים לראות צורה. עשינו על 6 ולא 5. אוקיי, כחול, נגמר לי הכחול. עכשיו הוא לא היה כל כך אותו כחול, כי אנחנו קצת הרבבנו אותו עם כל מיני. וואי, נראה שזה כבר נגמר לי. לא כל כך ירו. עכשיו יצא לנו מאוד ישר. עכשיו יש עוד טכניקות שעושים סיבובים וכל מיני, אבל אנחנו זה אחלה סיבוב. אפשר לעשות על זה עוד סיבוב למקרה ש... יופי. עכשיו אני מתחילה קצת בצורה מאוד מאוד עדינה קצת לקפצ'ץ' את זה. עכשיו אפשר להשאיר את זה ככה, אפשר לעשות פה עוד סיבוב, אפשר לעשות שחור, גם ככה זה צבעים מאוד קונטרסטיים, אפשר להפוך את זה לעדין עם קצת לבן, אפשר לעשות סגול ואז יהיה לנו ככה איזה, גם איזה קשר בין לבין. אני חושבת שאני רק שנייה, אנחנו טיפ טיפלה, רואים אפילו הצד הזה קצת נתחיל לעדק את זה טיפה. יצא מאוד יפה, אני שמחה שקצת עשינו שינויים. קצת. אוקיי. ואני חושבת שאני אקח שחור. זה בטח כזה עם... יש כאלה תמיד עושים עם רקע לבן. אני דווקא חושבת שאפשר לשנות טיפה. נסדר אותו. עכשיו אפשר לעשות לבן ואז שחור, שהגימור יהיה שחור, זה גם אופציה. או לעשות כמה צבעים. אז רגע, אני אכין את השחור ואז יעשה לבן. בא לי איזה מחשבה. רוצה לבדוק שזה נכנס כמו שצריך. כן, איזה יופי. אבל אם אנחנו רוצים עוד טיפ, לא, כבר עבוד. בוא נעשה את זה שחור וזהו, לא רוצה יותר מדי כבר לשחק עם זה. אם באיזשהו מקרה, עדיף שזה יהיה טיפה גדול, כשאנחנו נמחות שזה, זה יזוז לצדדים. אז אם אנחנו רואים שזה קצת ככה, אז זה בסדר, אני קצת אקח מפה, ו...
יבנה את זה על זה. אוקיי? זה חשוב. קצת פה. אם יהיה צורך נשים פה. אוקיי? ושוב נתחיל טיפ טיפה לחיצות לבפנים. להתעסק עם האמצע. ככה כל הרולים מתחילים. אפילו יותר גדולים. קצת. אם עכשיו אתם רוצים שהשחור לא יהיה היחיד שיהיה בחוץ, אתם רוצים עוד איזה צבע שיסגור את זה, אפשר לשים סגול, אפשר לשים עוד פעם תכלת, אפשר לשים לבן, אפשר לשים אדום, או להשאיר את זה ככה בצבעים הקיים. אני שוקלת לעשות סגול או פשוט להשאיר את זה ככה. רציתי לעשות לבן, לתת איזה סוג של עדינות, אבל בוא נשאיר את הקונטרסטים, שזה יהיה פרח כזה מאוד מאוד קונטרסט. אם רוצים לעבוד טיפה את השחור, אז לעשות עוד סיבוב, זה כן. נשאיר את זה ככה, חושבת שזה יהיה יפה. עדיף בחוץ שלא יהיה צבע בהיר מדי. אתם לוקחים ומתחילים. זה לוקח זמן. אם רוצים מאוד מאוד, ואתם חוששים שזה רך, נשים פה מקרר. זה מה שאני טיפ טיפה הולכת לעשות. אוקיי, חזרתי, בעצם עברה איזה חצי שעה לפחות, וגם אני מכינה איזה קפה מגניב. עכשיו זה ממש קצת יותר מדי קשה. אין, זה פשוט, אבל זה טוב. זה קשה, קצת אולי נסחפנו בחצי שעה הזאת שהיינו. אני אתחיל ככה לרדד את זה קצת עם לחץ של היד, כי זה קשה עכשיו, אז זה פחות יאבד פרופורציה, אבל ממש תוך כמה דקות זה חוזר לעצמו. אבל לפחות קצת בחלק הזה, עכשיו גם ראיתי משהו ממש מגניב שאני רוצה להראות לכם. גם עושים קיין, זה נקרא מקל, אני קוראת לזה נקניקיות או מקיין. פשוט כל הנושא הזה של המקלות הוא מאוד מאוד רחב. זה בעצם ממש, עושים עם זה כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה שילובים, פשוט אין איזה סוף, אבל אנחנו נגיע לזה עם הזמן. אני פשוט רוצה כבר להראות לכם הכל, ואני בהתלהבות. אני אפילו לא הראיתי לכם את זה, עשיתי על זה סרטון, איך עושים את זה, אתם רואים על עת, על כל מיני דברים, ואנחנו עוד מעט נציג את זה. עם הקצת שיש לנו, אני אראה לכם כמה אפשרויות. אי אפשר לראות את הכל, אבל אני אראה לכם כמה דוגמאות ככה מגניבות. יש לי פה גם איזה פרויקט שאני עוד לא סיימתי, ואני אראה לכם בהזדמנות, כי זה משהו ממש יפה אמור להיות. זה באמת יקשה את זה קצת, שזה טוב. אנחנו רוצים עוד קצת. אני מפעילה הרבה לחץ. מי שלא רגיל לעבוד עם הידיים, יכול להיות שיהיה לו קצת כאבים. זה כמו שאני עכשיו אתחיל לרשום בעיפרון, אחרי המון שנים שלא רשמתי בעיפרון הרבה, כי אנחנו היום משתמשים כל כך במחשבים, אז יכאב לי היד. אז היד שלי היא יד עם יחסית חזקה לשאר הגוף. יש לי ידיים חזקות, כי כל החיים אני עובדת איתם, אבל גם עם בעיות קצת. יש לי פה ושם קצת בעיות, אבל אנחנו שורדים עם זה. אנחנו לא נכנע לכאב. עכשיו, אם אני לא רוצה עכשיו להפוך את כל זה, אני יכולה לעשות חתיכה עכשיו, להשאיר אפילו עיגול אחד שהוא גדול. אני רוצה להראות לכם. לא חייבת עכשיו להוריד את הכל. איפה עוד סכין? כל הזמן נעלמים לי דברים. אני חושבת שיש לי איזה גמדים קטנים שמעלימים לי דברים. What the hell? יש לי אחד. היינו על הרצפה. איך הוא הגיע לשם? אני חשוד מאוד. אני חושבת שהחשוד שלי קוראים לו אנג'ל. או שזה נפל לי ולא שמתי לב. אוקיי.
איתו. היום את האמת אני רוצה ממש לעסוק כמעט רק בפימו. העליתי סרטון אתמול של גומיות בלילה ושל פימו, אבל אני רוצה ממש להתאמן על הנושא הזה. קודם כל אני רוצה לקחת חצי באמצע ולהתחיל לחתוך את זה, כי אני רוצה שישאר לי אחד עם עיגול גדול. יופי. וואו! Oh my god! מושלם! איזה יופי, איזה יופי. עכשיו, למה גם השארתי גדול? רק שתדעו שעם זה אפשר לעשות צלחות, לקשט ולעשות צלחות מיניאטוריות. שוב, הנקניקים האלה, למה אני מתחילה איתם ולא דווקא עם דמויות? ויהיה, אמרתי לכם, אני אחלק את הפימו הזה לכמה נושאים, אמרתי שדמויות, אוכל מיניאטורי וגלגלים, רולים כאלה, נקניקיות, שזה מורכב, וכמובן מתוך זה עושים תכשיטים וכל מיני דברים. אבל ללמוד קודם כל איך לעשות את הרולים האלה, כמו שאתם אומרים, אפילו אני קצת מתאמנת. איזה יופי, מושלם, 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 מושלם. שלו, איזה יופי. כבר אפשר לעשות מזה דברים מגניבים. אז יש לי את זה, את הגדול, אז אני שוקלת מה להשאיר, להשאיר את זה ואת זה להקטין, או להקטין את זה ולשמור את הגדול לשעת הצורך. זה יפה, זה יפה, אני מתה. פשוט יפה. קצת פה יש איזה לכלוך, אתם רואים, כל דבר רואים. כמובן שפה יש לי המון, גם מזה אני יכולה להקטין. בואו נשמור את הגדול רגע, ונקטין את זה דווקא. אוקיי, אני מקטינה עכשיו אך ורק בלחיצות. אני שומרת את הגדול, תמיד טוב שיהיה את כל הגדלים, לשמור. דרך אגב, אפשר לעשות כזה מדופנים עם פרח צבעי קשת וכל מיני. אני לוחצת בעיקר, אתם יודעים שזה מזל ששמתי במקרר ולא התעצלתי. נענני ננם. עכשיו, אם בא לי על זה, עכשיו אני יכולה לשים עוד מעטפת, אני יכולה לשים מלא עיגולים קטנים, לעטוף, לשים כל מיני, ולהפוך את זה למשהו ענק חדש לגמרי. רק שתדעו. ואני אולי אראה לכם. אני לא יודעת אם להראות הכל, כי יש לי המון רעיונות בראש, מה להראות קודם. אבל אני רציתי להראות לכם משהו עם זה מגניב שאפשר לעשות. שימו לב איך כבר זה נהיה לי רול. עכשיו, כל זה זה, זה, זה זבל. לא באמת לזבל, אבל קצת נחתוך את זה. אוקיי? ומתחיל להיות לי קטן יותר. אני מתחילה קצת בעדינות, הכל בעדינות. עכשיו, אם לא יוצא לנו טוב או לא יודעת מה, יש לנו תמיד את הענף הזה ההתחלתי. יופי, עכשיו אני חותכת באמצע. אתם רואים שזה כבר קצת יותר קטן, צד אחד נהיה יותר קטן מהשני. כי למה? כי קצת מיארתי. אוקיי? Okay, אבל לא נורא. עכשיו אני רוצה לחתוך אותם. אם צריך שוב במקרר, לא להתעצל. ואני רוצה לחתוך פרוסות טיפ טיפה עבות. אחת, קצת איבד פרופורציה. שתיים. זה כבר לא טוב. אופס, דופקים בדלקת. זה סייקו סקאי. מי שעוד לא מכיר. או, זה יצא לי טוב. כמה שיותר באמצע הם יותר טובים, בצדדים הם קצת פחות. איזה יופי. אופס, קצת נמח לי. רגע, זה ממש נמח. אפשר עוד להציל עוד אחד, או שכן או שלא. חצי קלאץ'. את כל אלה שיש להם צבעים מאוד יפים, עומת אני אראה לכם מה עושים עם זה. יש המון המון דברים מה לעשות עם השאריות. המון. עכשיו יש לי את זה, ואני יכולה, קודם כל אני יכולה
לעשות את זה בצורה כזאת. אוקיי, זה קצת דק, זה. אוקיי. לקחת את זה, לשים באמצע, אפילו יותר קטן, ולהפוך את זה לעוד מקל, לאט לאט. ומה שאני רוצה, אבל את האמת, זה לעשות את זה משולש. אוקיי? משולשים. רגע. אוקיי, יכלתי כבר לעשות לפני שחתכתי לעשות את זה משולש. רגע, ככה. פשוט מקווה שזה יספיק לי. יש כאלה שמיועדים למשולשים, מקלים של משולשים, יש מקל של מרובעים. רגע. לא, זה ככה. אוקיי, לא, כן. זה בסדר. קצת התעקם, אבל אין לי עוד אחד, כי זה יצא, זה קצת דק, את האמת, לאמיתה. אבל זה קצת מועכת את זה. אוקיי. מרימה. הצד השני אפילו יותר טוב. וגם זה כבר משהו. אפשר עכשיו. אפשר לעשות מזה המון דברים עכשיו. אפשר לסדר את זה קצת. אפשר לעשות פה חור ולשים עיגול לבן או משהו, איזה נקודה. נעשה חור, אני צריכה. איך עושים חור קטן? אפשר לעשות עם כמה צורות, אבל אפשר גם לקחת כזה. אוקיי. יש פה כבר קצת לך. ולעשות פה חור. אופסה. קצת זז לי. אוקיי. מה אני אקח כזה אפילו. ולעשות עם זה כל מיני דברים, אוקיי? אפשר להתחיל להקטין את זה. ומזה ליצור עוד כל מיני דברים. סתם ככה רעיון. אפשר לעטוף את זה משהו, אפשר המון דברים. אפשר ממש לעשות לו, להתחיל לעשות צורה מוזרה כזאת, לעשות מזה מין משהו כזה מגניב. אפשר לעשות חור, לעשות פה חור, ולעשות מזה כבר טיליון אם בא לכם. אפשר להוות את זה טיפה. להגדיל, אפשר לקחת חותך כלשהו ולשנות לו את הצורה. איפה הלב הגדול שלי? לב תמיד נחמד. אפשר לעשות מזה מחזיק מפתחות. אם רוצים לעשות, אם זה דק לכם, אוקיי? לוקחים משטח. לפני שחותכים את האמת, צריך לעשות את זה. אם זה שוב שאריות, אנחנו נעשה משהו מגניב, אז לא לגעת בזה. ואפשר לשים, לעשות משטח יותר רבה, לשים את זה, לחתוך את זה שוב, לסדר יפה,
ואין לנו, יש לנו איזה צורה מגניבה, בא לנו לעטוף עיפרון, עיפרון או כל דבר שבא לנו, אוקיי? אנחנו לוקחים, אם עכשיו היה לי את זה כאן, זה כבר גמורים, לוקחים את זה ועוטפים את העיפרון. אבל אני, איך עוטפים בדיוק אני אראה לכם, אני לא אעשה את זה ככה ברפרוף. הרעיון שאפשר לעשות עם זה המון דברים. אז זה דוגמה אחת, אוקיי? כל אלה שאריות שאני אומרת לעשה איתה משהו. רגע, יש כמה דברים. נעשה עם זה משהו, אוקיי? מעולה. יש כמה משחקים שאפשר לעשות עם זה. ולא לשכוח שיש לנו עדיין טענה כזה. שזה כיפי. שאפשר להקטין אותו, להגדיל אותו. קצת מוציאה עוד שאריות. עכשיו, אחרי שעשינו את זה, איך בעצם אנחנו עושים את החרוזים האלה, למשל? כל, בעצם, לא, זה לא חייב להיות עגול, זה כל דבר כמעט אפשר לעשות בשיטה הזאת, אוקיי? כמו שאומרים, שזה שעשיתי, שהדבקתי את זה ככה. אני לא רוצה להתעכב עוד, אני אעשה בווידאו אחר, איך עושים את עוד רעיונות של רול. כרגע זה יהיה רול פרח עם שעריות. מה רציתי להראות? את האמת זה, מה זה יפה רק לעשות ככה ולעשות את זה כמשהו יפה. אני לא רוצה להקטין את זה כרגע, פשוט מאוד מאוד יפה. מה שאפשר לעשות, כן, קודם כל אפשר לקחת את השעריות האלה, אבל סתם דוגמה, אני עכשיו לוקחת את השעריות האלה, עושה מזה עיגול, אוקיי? מה, לוקחים עיגול? אפשר לעשות המון המון דברים עם זה, אני לא עכשיו אראה את כל האופציות. עכשיו מאוד תלוי מאיפה אנחנו חותכים, אני לא יודעת איפה כדאי לחתוך. זה פשוט, אפשר לחתוך פה באמצע. ברגע שאנחנו פותחים, אנחנו כבר יוצרים עוד צורה. ומזה אפשר לעשות עוד צורה, יצא לנו דווקא צורה ממש יפה. אני נורא אהבת את הצבעים. עכשיו תראו מה עשיתי, אוקיי? עשיתי ככה, סבבה. אני קצת חותכת. עכשיו אני חותכת את זה, את השאריות שלי, את כל השאריות שלי, אוקיי? איך אני הופכת את הכדור הזה שהראיתי לכם? אני אקח קצת... יש לי את זה יותר קטן. קצת את זה. לוקחת קצת את זה, שמה פה. לא משנה, זה על שאריות. שמה פה. ממלא את הכדור הזה בכל מיני צורות. אני רוצה גם כזה, אבל הוא ענק. אני צריך טיפה לחתוך אחד. וואי, זה יופי. נשמור את זה. אוקיי, אני חייבת טיפ-טיפה להקטין. כי אני רוצה אחד קטן יותר. כמה שזה יפה, אבל זה רולים של לימוד, זה רולים לניסיון, זה לא נורא אם לא, אם אנחנו עושים עליהם ניסיונות. אוקיי. מאוד. לוקחת קצת מזה. אפשר הכל אותו מאותו פרח. אפשר לעשות מפרחים שונים. כאן. לוקחת כאן. אוקיי. לוקחת כאלה נחמדים. כל מיני, קצת עבה, אבל לא נורא. אוקיי?
מכל מיני צורות, כמה שיותר פרחים, ככה יהיה לנו יותר מגניב. ככה. מאוד מאוד, אין לנו עוד איזה משהו. נו, אני רק את זה. אוקיי, יש לנו פה כל מיני, ואני מתחילה, ידיים שלי את האמת מאוד מלוכחות. קצת ננגב עם מגבון. ונעשה את העיגול. אפשר לעשות את העיגול הזה איך שרוצים, אפשר לעשות את זה על עיפרון. אני אראה את זה על העיפרון, יש כמה רעיונות יפים מאוד מאוד לעשות על עטים ועפרונות. לא חזק מדי, אוקיי? אבל כן, שיצא לי יפה. והכדור הופך להיות חרוז עם כל מיני פרחים. אוקיי? כל מיני פרחים. אם יש משהו שאתם לא אוהבים, אפשר להוסיף כל מיני דברים לתוך זה. נגיד אני רוצה לעשות פה נקודות, סתם פתאום. לא יודעת מה שבא לכם. אוקיי? שוב פעם קצת. עושים ככה ויש לנו את הכדור הזה כל מיני. עכשיו לעשות חור, קסם או פוינטר למי שיש או אפשר. נכון, השיטה הזאת שהראיתי לכם, אני המון פעמים שמה פה בפנים מסמר, מסמרים, כל מיני סוגי עובי, הופכת את זה לכלי עבודה. אוקיי? או אפילו שמה קסם, מכניסה את הקסם בזהירות, לא לדקור את עצמי, מלמטה מכניסה לפה ושמה את זה בתנור ולא לחשוש, אז יהיה לי גם כלי יפה. אוקיי, כלי עבודה כיפי. אני אוקיי, מסדרים יפה, טטה טיטה. עדיף לשים מסמר, זה פשוט יותר טוב, או מחט אפילו, מה שרוצים, איזשהו כלי. אוקיי, שמים בתנור, לא יקורה כלום לעץ הזה, אז אין לכם מה לדאוג, הוא לא יסרב. והכי הרבה שמים נייר כסף, שמים את זה ויש לכם כלי עבודה. אוקיי, אפשר לעשות את זה עם כל מיני דברים. אוקיי, אני לוקחים את זה, לי במקרה הראיתי לכם את זה כבר, מי שראה את הכלים שלי. איפה נעלמת לי? יש לי כמה אופציות, יש לי כמו מקדחה, אז אפשר ללכת לפה ובצורה עגולה אני קודחת. עדיף לעשות שזה לא רך כל כך. אני בסיבובים, זה פשוט עושה את החור יפה ובעדינות ובלי לחץ, שזה לא הורס לי את העיגול. זה אחלה כלים. אם תשיגו את החבילה הזאת, אני הראיתי אותה בווידאו הקודם, היא באמת משתלמת. אתם רואים? תמיד לעשות גם בצד השני. ויה. יש לי פה חור, אפשר אחר כך להעביר חוט או לעשות משהו, או אם רוצים לשים פין כזה עם המתכת. איפה זה? כמו שעשיתי כאן. אוקיי? פשוט תוקעים את הפין הזה, בעדינות גם.
ויש פה מלא אופציות, מלא משחק, מלא דברים. אפשר להתנסות עם השאריות, אפשר לשמור את זה למשהו אחר, תמיד טוב, כי יש המון מה לעשות. אפשר לשמור את זה, את זה אני בטוח לשמור, הוא פשוט יפה איכשהו. הוא יצא לי גם די מדויק, אני פשוט אשמור אותו. יכול להיות שאני כן יחמם אותו בתנור ויהפוך אותו למחזיק מפתחות יפה, ככה איכשהו שמנמן. הוא נראה כמו צ'יפ כזה, יכולה טיפ טיפה יותר, אני לא רוצה לאבד שהוא לא יאבד את הפרופורציה. אפשר, יש פה קצת לכלוך, אני יכולה טיפה, אם זה מפריע לי מאוד, להוריד שכבה אחת. איך אני מורידה שכבה בעדינות? אני לוקחת את הסכין הכי דקה שלי, ובעצם מורידה. טוב, קצת אני צריכה יותר להיכנס. אוקיי? אני רואה שזה קצת עדיין מלוכלך. אוי, זה פשוט נדבק. קצת ניקינו את זה. אוי, אוי, נדבקתי עכשיו. עוד חלחה לזה. לחתוך עוד קצת, אבל עדיף שאני אעשה את זה שזה יהיה במקרר, אני אוכל טיפ טיפה לחתוך את זה יותר טוב, כי אני כבר מאבדת את כל הפרופורציה. זה נקי ויפה, אני אוכל לעשות פה חור ולעשות מזה מחזיק מאוד יפה. אני אוכל לנסות לחתוך את זה באמצע ולעשות מזה קצת יותר דק. נראה, אני אשמור את זה כרגע כמובן, ונשים במקרר, נתעסק עם זה אחר כך. יש לי גם את אלה, אני שומרת אותם, הם קצת מיארתי והם איבדו את הפרופורציה שלהם, אבל אפשר לעשות איתם המון דברים, אז אני כן שומרת מה שאני צריכה, מה שנראה לי שיכול לעזור לי בהמשך לעשות איזה משהו מגניב עם זה. אוקיי? ברגע שאני קצת משחקת עם זה, זה יכול לחזור להיות צורה יפה. אני מקטינה את זה עכשיו ויש לי פה בפנים עוד פרח בקטן. זהו, אני מקווה שאהבתם. וידאו קצת ארוך, אבל הדגמתי כל מיני נושאים, כל מיני רעיונות. אני הולכת לעבוד על זה עוד טיפ טיפה, ואנחנו נשתכלל עם זה ביחד. Bye, Mikey MT.